מה קורה? ברוכים הבאים לעונת החתונות. מדי שבוע נלווה פה זוג חדש בדרכו הפתלתלה והמשגעת אל הרגע המאושר בחייו, בחיינו ובחיי האומה הציונית כולה, החתונה. דנה, אני לא יכול לחכות כבר מה קורה. עם מי מתחילים? קחי אותנו קדימה. בואו ונכיר את מתחתני השבוע הראשון שלנו. סיוון וערן. המעממים בדרכם המאלפת לחתונת השנה. הכירו את סיוון מכפר סבא. יש לה שפה משלה מיוחדת והיא רקדנית וכוריאוגרפית מדופלמת. אולי אפשר לפתוח את השמשמיה? לעשות כאילו פריביוס גם מהעבר. מובים חדשניים של רגטון. כל מיני תנועות ידיים כאלה מעניינות וצלים קטנים במרחב. וזהו ערן. גם הוא מכפר סבא, אחלה גבר, חתיך הורס, בעל צחוק מתגלגל וכובש, בחור מנומס, כל שכן שעובר מברך. בואו נתוודע. סיוון וערן. בדרכם עטוית המלמלה אל החופה. כן, אני הגעתי להודו. לפגוש את אחותי וחבר שלה. אלוהים ירדן ושרון. והגענו למנאלי, זה היה היעד הראשון. אוקיי, ואז הגענו לאיזה גסט האוס. ביסטי זוטר. אני הייתי בטיול בהודו עם החברים, והאחים וזה. בוא נגיד שאני רציתי להדליק תורת. אוקיי? ולא היה לי אש. וממש רציתי להדליק תורת. היא הייתה פשוט חדר לידי, על אותה קומה ואותה מרפסת. עצובה ובודדה. היא לא הייתה עם אף אחד. וישבה שם חבורה נחמדת שם, באותה קומה שם, מצד שמאל. ישבה חבורה מרשימה מאוד. ואנחנו כזה היינו חבורה מגניבה, ישבנו בצחוקים. היא קצת רצתה להיות חברה שלנו. אני מקיאה, ביקשתי אש. היו חמודים, הביאו לי אש. ואז אמרו לי, בוא תשבי איתנו אחר כך, וזה אמרתי, זה סבבה. היא באה, ישבה איתנו. ישבנו, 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 ישבנו. נשארנו שם, אני והרן. ואז בעצם דיברנו בפעם הראשונה. ודיברנו, דיברנו, ישבנו שם ביחד, רק אני וכמה שעות. וזהו, ומאותו ערב. המשכנו לדבר. ומאותו יום פחות או יותר... ככה. מה זה, דנה? היא תאכל אותו בלי מלח זאתי. כנראה משהו הדליק שם את הניצוץ. בוא נראה. נראה לי הרושם הראשוני שלי ממנה היה שהיא בחורה חופשייה כזאת, זורמת. קודם כל חשבתי שהוא יפה ברמות אחרות. תלילה, קולית. ואני זוכרת ממש את העיניים שלו. גם... כאילו מלאת ביטחון עצמי כזאת חזקה. אז זה הדבר הראשון שחשבתי, שהוא פשוט יפה ממש. אז הוא יפה והיא חופשייה, ממש אור ואהבה. חכי חכי, בואי נראה מה באמת קורה שם. מרגש אותי, מה זה חובזה? וואו. מה זה? מה זה, זה עוגת גבינה? וואו. קרם שני? וואו. סיבי, היא לא באמת פה. כאילו, אתה רואה שהיא נמצאת, אבל היא לא באמת נמצאת. היא מחוברת לכל מיני עולמות עליונים, כל מיני חלומות. לפעמים הוא שוכח דברים. היא יכולה לחשוב אלף ואחד דברים בזמן שאתה מנהל איתה את השיחה הכי רצינית בעולם ולא באמת לענות לך. פשוט שוכח דברים גם בראש. היא יכולה לבהות כמו ילדה בת 5 מהחלון ולא לשמוע שמדברים אליה. עכשיו, לפעמים זה תופס אותי, נגיד, כשאני או במצב שאני רעבה או חסרת סבלנות, אז זה מעצבן אותי. שם אין לי סבלנות לשכחה. זה ברמה שסיוון יכולה, כשהיא מבשלת, לשים מלח בכל מקום חוץ מבשיר, עם היד. כאילו ברמה של... זה על סאפה לזרוק את המלח מעבר לכתף, גם קצת בתור איזה אקט מחשפי כזה. כי היא לא באמת כאן, היא לא דורכת על הקרקע, היא מרחפת איפשהו. יש לו מנהג, אם הוא קם במצב רוח טוב, הוא שם כובע כיף. כובע זה משהו שצריך להעריך אותו, משהו שהוא ראוי להערכה. פשוט הולך לחדר, שם כובע. הוא מוסיף הרבה מגניבות והנאה לחיים. שם מוזיקה, ופשוט מתחיל לרקוד. אם אתה הולך לעשות משהו כיף, אז תשים כובע.
ערן... אוי, בסדר. כן, זה המילה היא... זה עושה לו נחת. זה הביטוי שחוזר על עצמו. תספרו לי אז באמת מי עושה מה בבית. אני חושבת שהתרומה שלי בבית היא ברמה היותר רוחנית. נו, נראה אותך אומרת, כאלה. לא, תראו, קודם כל, אני אתמול שתפתי כלים. רצו שהיא תבוא להדליק לי איזה משואה, אבל היא יצאה באותו זמן. כל זה, וזה עוד לפני החתונה, מה יהיה כשיהיו ילדים? הוא יהיה אבא מהמם. ותהיה אמא מטורפת. לא, הוא יהיה לו סבלנות שאין דברים כאלה, וגם הוא יקום בלילה כל הזמן. אני לא הולכת לגדל ילדים משוגעים לגמרי. אני אישן, הוא יקום. שעפים על החיים, אוהבים את כל מה שטוב ויפה בחיים, ומשתגעים מכל דבר. הוא יצא עם הילדים לטיולים, הוא יישא איתם, הוא יעשה איתם שיעורי בית, הוא יעשה להם את המיצגים בטבע. הוא יעשה להם עבודת שורשים, אני חושב על הזמן שבעיקר מה שיהיה חשוב לה זה שהם בעצמם יתאהבו מהחיים אחות עכשיו הנימוסים שלהם או זה אז היא גם תהיה אימא כזאת של ילדים כנראה מלוכלכים שתרצה שהם יהיו מחוברים לשורשים, לאדמה, מלוכלכים כאלה אני אצפה מהצד, אני מאוד אהיה גאה בהם מה אנחנו מאחלים שתמיד יהיה לנו כיף שלא חנוכים טעים? קודם כל שאני אברהם. שלפחות פעם בשנה, לפחות. למשך חודש? למשך חודש, טיול. זה לא בייסיק. זה לפחות. במהלך השנה, כמה קצרים. למה לא? למה? בשביל מה יש חיים? זה רק מתגבר איך כל יום שעובר מאוהב בך יותר ויותר לא אמרתי מספיק והזמן לא הוא לא משקר ובא לי לצעוק לך את כל העולם